שלום כולם, כאן יהיה פיילר, הרוד פיילר. אני פה עם המסר האסטרולוגיה השבועי, שהוא לפעמים יוצא ביום שני. אלה הוויקנדים בסגר, כשאני עם הבת שלי אין לי אפשרות לעשות את הסרטונים, ואז אני עושה אותם רק ביום ראשון אחרי הצהריים, והם יוצאים ביום שני בבוקר. זה קורה כל שבועיים. כשאני חולה אני עושה אותם כבר ביום חמישי, אבל לצערי או לשמחתי, הימים שלי מנעים בעבודה, אבל אני לא מספיקה. אבל כמו שאתם רואים, אני מתמידה. אני לא עוזבת אתכם. פה בעצם אני מדברת על כל מה שקורה בשמיים. אני מנסה לעשות זה באמת הכי תמציתי. אם יש משהו שאני לא אוהבת, זה את האנשים האלה, לאו דווקא בתחום האסטרולוגיה, אבל גם, אתם תראו נמורולוגים כאלה, ואנשי טארוט, ומתקשרים, ומתקשרות, שיכולים לדבר שעה. שעה! ומי יש זמן? שעה. כלומר, אמא שלי שהיא משוררת, תמיד אמרה לי, תנסי להכניס כמה שיותר משמעות בכמה שפחות מילים. זו החוכמה הגדולה של השירה. אני חושבת שגם בעולם המאוד דחוס ומהיר שאנחנו חיות בו וחיים בו כיום, יש בכך מעלה גדולה, אז אני מנסה באמת להכניס לכם כמה שיותר מידע חשוב, קריטי, וכמה שפחות זמן. בלי הרבה בלבולי תנוחים. בלבולי תנוחים. אז פה אני מדברת על המרק השמימי שכולנו שוחות בו, בנות ובני כל המזלות. והשבוע אנחנו בשיא אנרגטי, אנחנו מגיעות גם אל נסיגת מרקורי, אנחנו מגיעים גם אל ירח מלא באריה, בצמוד להיג'יה, אילת הבריאות וההיגיינה. ותמיד שהיא נמצאת שם בשמיים, נושאים של בריאות עולים על הפרק, אנחנו יכולים לראות בחלק מהמקומות איזשהו מסה קריטית של התגברות על הקורונה וניצחון החיים, ואנחנו יכולים גם לראות במקומות אחרים את שיא הקורבנות, שיא העומסים, שיא האובדן לצערנו. וזה לא צריך להיות בארץ או בחול. גם בארץ, לצערנו, למשל בחברה החרדית, אנחנו יודעים עכשיו ממש לקורבנות שאין כדוגמתם. צריך לזכור שמדובר בחיי אדם. ובעניין הזה, במובן הזה, כולנו באותה סירה. החיידק הוא לא מבדיל בין צדדים שונים של האוכלוסייה. מבחינתו כולם הם פייר גיים, כולם הם מטרה שווה. אוקיי, אז אנחנו נגיע בעצם אל הירח המלא הזה ב-28 לחודש, שזה יום חמישי. כלומר, עד יום חמישי יש איזו עלייה אנרגטית. האנרגיות כל הזמן ילכו ויתגברו, שלא תצפו שבוויקנד זה יהיה אחרת. כלומר, אנחנו הולכים לקראת פיצוץ אנרגטי. לא רק שהירח המלא הזה בצמוד להיג'יה באריה, והוא מאוד מדבר על הצורך לשחות את החיים וליהנות מהם, לעשות אותם עם הלב, הגשמה עצמית, להיות מנהיגים, להיות אמיצים, ליצור מתוך אמונה בחיים. הוא גם יהיה במרובה לאורנוס, הוא יהיה במולות ליופיטר שצמודה לשמש, שצמוד לשמש, והוא יהיה גם במרובה למאדים שצמוד לאורנוס. כלומר, יש פה חווית לחץ אנרגטית חסרת תקדים, שיכולה לגרום במובנים פחות חיוביים גם לאסונות, רעידות אדמה, כל מיני סוגים של בעיות טכנולוגיות אוויריות או חלליות, או חס וחלילה אטומיות או סייבר, וגם לחוסר יציבות בעקבות הדברים האלה, אבל במובנים היותר טובים לפריצות דרך, לקפיצות אל עבר העתיד, לשחרור אדיר, ובטח ובטח, בין אם יש שחרור או אין שחרור, יש רצון בשחרור, ולכן צריך להיזהר לא להשתחרר על מישהו כשאנחנו לא מתכוונות. בנוסף לכל זה, ביום של הירח המלא, שם בשיא האנרגטי הזה ביום חמישי 28 לחודש, ונוס, כוכב מערכות היחסים והכספים והערך העצמי, נצמד לפלוטו הטרנספורמטור, המוות והלידה מחדש, הסמל של הקרב. ולכן הכל נהיה יותר טוטלי ואינטנסיבי ודרמטי, ואנחנו יכולות להשתנות, והחיים יכולים להשתנות, והדרישה שלנו מהחיים ומעצמנו גוברת. העומק
שנדרש, הוא יותר עמוק, האותנטיות יותר גדולה, וזה באמת זמן מאוד מיוחד מבחינה אנרגטית. ולכן, אל תזלזלו בו, קחו אותו באמת כזמן של הגשמה עצמית, של חפירה עצמית, אבל גם של הגשמה עצמית, של להיזכר כמה החיים האלה הם חשובים ומענים, אבל גם של לתקן את החושך בעצמנו ובחוץ. בעצם מה שאנחנו עושות כל נשימה ונשימה, אבל פה עם המוטיבים של הבריאות וההיגיינה, זה באמת זמנים קריטיים. ההיג'יה קשורה אל מזל בתולה, שקשור לריפוי, שקשור לתיקון, במובן הקבלי של עצמנו והעולם, ושל שירות. אוקיי, אז זה מה שמגיע אלינו ביום חמישי. בואו נראה מה קורה עד יום חמישי. קודם כל, יום ראשון קצת כבד, וקצת ליטרגי, לפחות מאחרי הצהריים. יום שני, ה-25 לחודש, דווקא יום מצוין מבחינת תקשורת, יום מצוין לחתום על דברים, ככה לפני שמרקורי נכנס לנסיגה. נפטון מרובה לדרקונים ב-26 לחודש, יום שלישי. זה אומר שכל התקופה הזאת שאנחנו חווים בחודשים האחרונים, עכשיו עוד פעם הוא בדיוק במרובה לדרקונים, הוא כבר במרובה לדרקונים תקופה ארוכה, וכל העניין הזה של תורת קונספירציות, של לא לדעת למי להאמין, של שקרים, של אשליות, של פסיביות, של מה לעזאזל קורה פה בעולם, האם זה חלום רע או זה המציאות. שוב, יש לנו כזאת השפעה, זה מתחזק בשמיים, זה יכול גם לחזק את הפסיביות והליטרגיות אצלנו. צריך לשים לב שהמידע שאנחנו מוסרים והמידע שאנחנו מחדירים אל עצמנו הוא מאומת ומאושש. זה הפייק ניוז של היקום. השמש במרובה לאורנוס, במרובה למאדים, משמעת עצמית יכולה מאוד מאוד לסייע. ויסות עצמי, שיקול דעת, מאוד מאוד לסייע בימים האלה, כי אלה ימים של קריזות. אם זה קורה לכם, אל תתפסו קריזה על עצמכם, תרגיעו. זה נכון במיוחד גם ביום רביעי, כשהירח מול פלוטו ומול ונוס. לא להיות אובססיביים, לא להיות טוטליים ולא להיות דרמטיים מדי, תנוחו. ואז יש לנו את יום חמישי, שזה הירח המלא, זה הבום האנרגטי הזה. אז קודם כל, אולי תצאו בלילה אם מותר לכם, אם אנחנו עדיין בסגר בעצם אין לאן. אם יש לכם ממי, תעשו משהו עם הערב הזה. הוא יכול להיות אדיר לדברים אינטימיים ומיניים, רחמנה ליצלן, אבל גם לחפירה ברוח, לחפירה במטאפיזיקה, במיסטיקה, בצדדים הנמוכים או הגבוהים של הנפש, אבל מתוך מקום גבוה. ושוב, לא להיות אובססיביים וטוטליים מדי, לא ללכת צעד אחד יותר מדי, לדעת מתי לעצור, זה החוכמה הגדולה של הזמן הזה. לשמור כמובן על הבריאות. לשמור על הבריאות. זה זמן מסוכן מבחינה בריאותית לגוף וגם לכספים. לא צריך לאמר יותר מדי בזמן הזה. מה שנקרא הימורים מושכלים בלבד. ואז ביום שישי מרקורי מתחיל לנוע אחורה. הוא נע אחורה בערך 3 שבועות. הוא יהיה במזל דלי. והוא גם יחצה, אם אני לא טועה, למזל דגים. בכל מקרה, הרטרו שלו במזל לי יכול לשנות חברתית מלא דברים, יכול להתחל מלא דברים מבחינה חברתית. כלומר, כל הדברים החדשים האלה שאנחנו התרגלנו אליהם במהלך הקורונה, שהניבות שלנו בסביבה, הרישות שלנו עם הסביבה והשכונה שלנו והאנשים סביבנו, עובד אחרת. זה הזמן שלנו להקל את זה ובעצם לבסס את זה, וכדי שנוכל לבנות על זה בעתיד, זה זמן העיכול של כל החדש הזה שאנחנו עברנו. יום שבת, 30, להיות בו גמישים, גמישות מחשבה, להחליט שאני עושה משהו אחד לפחות שלא עשיתי אף פעם באותו היום. ככה לצאת מהשגרה שלי ולשים לב עם תקשורת עם אחרים. ויום ראשון, 31 לחודש, מתחיל עם המון אנרגיה, אבל נגמר ביותר בוא נראה וידאו על הספק הזה. אז
המחירים עלו, אבל הם עדיין ב-30% הנחת קורונה. אם אתם רוצות אותי קריאה, אם אתם רוצות איתי שיעור פרטי או קורס, אז יש קבוצות שנפתחות כל הזמן בכל הרמות. אני אשמח שתפנו אליי, כל הפרטים בסוף הסרטון. תודה שאתם מעבירות את זה, תודה שאתם משתפות את זה, תודה שאתם מהירים וכותבים על זה הערות, כי זה חושף את הסרטונים האלה ליותר אנשים. קניה פיילר, להתראות, שנחיה הרבה ונשגשג. אמן.